שלום וברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, אנחנו כל כך שמחים, אנחנו הולכים להעביר את השעה הזאת, יהיה מוי כיף, תראו מי התקבצו באו במיוחד בשבילכם, מתן פלד! תודה, וואי, איזה כיף, איזה כיף, איזה פתיחה. בכיף, בכיף. אני כל כך אוהב לראות איך אתה עושה את זה ככה עם הידיים. כן, אני מתאמן על זה. אנשים לא רואים שאפשר מצלמה שנייה, אני מתאמן על זה לפני השידור, כאילו, שלום! אוקיי. ללי דרעי! מה קורה? בסדר, נורמו, מצליח. מה נשמע באלי? מה נשמע באלי? סבבה, הבוקר הייתי בסליחות. וואלה. פתרו את עזרת הנשים. אוי, זה צדקת. צדיקה, צדיקה או צדקת? צדקת. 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 ודמתי קצת. באמת? לא, כי השנה אתה אשכרה מרגיש את המילים שלה, כאילו, וואלה, יכול להיות מאוד מאוד גרוע. הוכחנו את זה השנה. יישר כוח, יישר כוח, הלוואי עליי להרגיש ככה את התפילה. יפה. בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, שקצת זזה לנו מן טעמי צניעות, נמצאת איתנו דינה דיין השם יד הרום מליסה. מה קורה, דינה? שתבח הבורא. למרות שגם בכיסא של החרדי, זה כאילו את פה... הנה, אז אני יושבת עכשיו בכיסא של החרדי, הזזתי את זה. יפה, והוא יהיה בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה. זורם. למה לא? לא, בכיף שלי. בקטנה. איך במצפה? מדהים. יש יעלים? זונה, כן. חם? בלילה קר, סוודרים. היית בוועד אחד, לא? כן. מכיר את ה... הכל אפור, בוועד אחד, זה כאילו... כן, זה לא אותו דבר. מדכא, זה לא... אז יש עכשיו עננים כאלה, בערך בחמש וחצי בבוקר שמתחילה הזריחה. וואלה. עננים שנשפחים, זו תופעה טבע. כמה בחמש וחצי? מדי פעם בשביל לראות את התופעה הזאת, אז בוא נגיד פעם בשנה אנחנו עושים טיול לראות את הדבר הזה. אוקיי, העיקר, חמש וחצי, כן, נשפח. כל יום היא קמה בחמש וחצי. לא, אני לא צדיקה כמו לה. ובפינה, לא, זה לא זה. ונמצא איתנו יהודה שלזינגר! מה קורה? האיש הכתום. תשאל אותי איך אצלי, אם יש עננים של... מה אני אשאל? אתה הולך בפתח תקווה? מה, כאילו... איזה מחבא, איזה מחבא. בפתח תקווה יש... רגל כבושה. כיכרות. ואתה גם... שתי דקות. טוב, רבותיי, תקשיבו. אתם מדברים כאילו אין דרמות, רבותיי, אין בחירות. כפי שפרסמנו לראשונה, לא היו בחירות. אז כולם הולכים להצביע בעד לדחות את התקציב בארבעה חודשים. ובואו נתחיל, נשמע קודם, שניהם דיברו, גם גנץ, גם נתניהו. זה טיפה לארוך, אז בואו נתחיל עם גנץ, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם. בואו נתחיל. אם חלילה נגיע לבחירות, עוד יישפך פה דם ברחובות. ולכן בשעה כזו אני לא אתן לאף אחד לאיים על אזרחי ישראל בבחירות. מי שמדבר על בחירות לא מאיים עליי, הוא מאיים על הישראלים. אוי אוי. יש ישר דרך. שלזינגר, מה אתה אומר? אחלה גבר שבעולם יצא בני גנץ. תדע לך, הוא... הוא מנץ'. קודם כל הוא מנץ', וזה אחד מהחסרונות שלו. באמת, בפוליטיקה אתה צריך להיות פחות מנץ' ממה שזה. הוא מנץ' אמיתי, הוא באמת בא בטוב. הוא חטף באמת גם בקמפיין מהצד הימני, ואז אחרי הקמפיין מהצד השמאלי. הוא באמת בא בטוב. עכשיו, מה שאתה רואה הערב, הלא בניחותה הזה, והוא הערב היה לא בניחותה, זה בן אדם שכבר... הוא הגיע לקצה, זאת אומרת, הוא כבר לא מונדס ולא זה. הוא אומר, חבר'ה, חלס. חלס עם משחקים. באתי לעשות משהו אחד, לא הולך, יאללה, שלום, אני הולך... די, אבל הוא ברור, אבל ביבי גמר אותו לדעתי, מתן. אני חושב שביבי גמר אותו, זה נכון, אבל אני חושב שזכינו מזה שלא הולכים לבחירות. וגם אם זה רק לארבעה חודשים, זה טוב. זה טוב לחברה. אתה לא מבין כמה רע זה הולך להיות. רע לתפארת. לא, לא פוליטי. אני אסביר לך למה אני חושב שזה טוב לחברה. אין יום שני שלא יהיה הצעות חוק. אין יום רביעי בלי הצעות. עזוב, נו, זה חולה סופני. אני אגיד לך משהו. חבר'ה, אני אגיד לך משהו. שנייה, זה חולה סופני שקיבל עכשיו מהרופא הבחנה לארבעה חודשים. נכון, נכון. יש לך עוד ארבעה חודשים. וזה בסדר גמור. כשאני רואה את ההפגנות, תראו. בסך הכל, כולנו רציתי, חלק מאיתנו, אני למשל, מאוד רציתי את הממשלה הזאת, כדי שהשמאל והימין הזה כן ירגיע טיפה את המחנות. זה לא קרה, בעניין הזה באמת לא הצלחנו. יחד עם זאת, נכנסים לחגי תשרי, בואו נעשה את זה בלי חרבות. וגם, אני רוצה להגיד... בערב נגמר החרבות. שבת, הערב ממש. אתה חמוד, אתה פלג. איזה אופטימיות. זה הכי נעימי ששמעתי, כאילו. אני חושבת שהוא הציל את עצמו. אני אומרת את זה באמת, גנץ, אני חושבת שארבעה חודשים האלה
ואני חושבת שהוא הבין את זה, זה ההזדמנות האחרונה שלו איכשהו לצבור בחזרת האלקטורט שלו. אם הוא רוצה. כן, כן. אם הוא רוצה. מה זה אם הוא רוצה? יש כאלה שאומרים שהוא לא רוצה. שאומרים שהוא לא רוצה, בוודאות הוא רוצה, או הוא רוצה, או אשכנזי רוצה, אחד מהם רוצים. אז תכף תגידי על אשכנזי. אבל בעניין של גנץ, אני חושבת שהוא לחלוטין עשה פה הצלה. ואם הם ימשיכו בדרך, אם הוא ממשיך בדרך הזאת, ואם הוא קצת נותן פה את ה... קצת יוצא מהלמלמיות שלו, אז יש איזשהו סיכוי שעוד יקשיבו לו. אוקיי, אני רוצה להגיד שגנץ אומר, אני לא אתן לאף אחד לגרור אותנו לבחירות. אחד, השאלה שלי היא, האם הוא מתכוון לאשכנזי בראש ובראשונה, כי לא, היא נראה... לא, הוא מתכוון לביבי. אני חושבת שהוא מתכוון לאשכנזי, כן? ממש לא. לא, אני חושבת שאשכנזי עושה לו את זה בהפוכה, מאוד מאוד רוצה לרשת את מקומו, כבר... כן, זה לא מישהו שהוא באמת יכול להישען עליו. מה? הוא יכול... חברים, נו, אנחנו בעולם הספינים והסיפורים הפוליטיים. בסדר, עשו סיבוב בליכוד 48 שעות על אשכנזי, אשכנזי, אשכנזי. אין ספק אבל שאחרי הנאום הזה של גנץ... בסדר, בואו, בסוף זה לא... לפי הנאום הזה של גנץ, אם הייתי ביבר, עכשיו הייתי דורש עוד משהו. אוקיי, טוב, רבותיי, ראינו את גנץ, דיברנו על גנץ, הבנו את גנץ. אחלה גבר גנץ, אני בסדר, אמרת אחלה גבר, בסדר. אבל גם הפעם נתניהו עשה לו תרגיל, 10 דקות לפני שהוא מדבר גנץ, כבר הודיע שהוא מצביע בעד התקציב. מה נגיד? בואו נראה. הדבר האחרון שמדינת ישראל זקוקה לו עכשיו זה בחירות. ולכן אני ידעתי אתמול שאני מקבל את הצעת הפשרה של חבר הכנסת האוזר על שני חלקיה. גם דחיית התקציב וגם הקמת ועדת מינויים משותפת. גם הודעתי שאני לא אשתתף במינויו של היועץ המשפטי לממשלה, פרקליט המדינה ומפכ"ל המשטרה. עכשיו לצערי, כחול לבן שבהתחלה הסכימו לפשרת האוזר, אחר כך ברחו ממנה, הוסיפו כל מיני דברים, שינו כל מיני דברים. ועדיין אני חושב שזה חוסר אחריות ללכת לבחירות כשאין לנו מסגרת תקציבית מאושרת, כשאנחנו ערב פתיחת שנת הלימודים. ולכן הנחיתי את אנשי הליכוד להצביע בעד דחיית התקציב. אני אמשיך לעשות את הדבר הנכון, למנוע בחירות מיותרות שלא צריך, ואני מקווה שגם אחרים ינהגו ככה. טוב, זה לא כוחות, זה לא כוחות. אתה רוצה מיומנו של כתב פוליטי, איך זה היה נראה? נו. הודיעו על מסיבת עיתונאים של בני גנץ ב8:30 למעשה, כדי שהוא יגיד, הוא יחליף את האשמות לביבי, אני הולך להצביע בעד זה, וב8:29 הגיע הסרטון של נתניהו. זה עקיצה של מאחורי הקלעים, אבל עקיצה חמודה לעלה. כן, עקיצה, ויש עוד מישהו שנעקץ, ואני חושבת שיש פה אבל בסיעת ימינה, ונפתלי בנט עכשיו לא יודע מה לעשות, כי נשאר לו עכשיו המון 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 ימים לשמור על המומנטום הזה שהוא צבר בחודשים האחרונים, וה-16 מנדטים וכל הדבר הזה, ואני לא בטוחה בכלל שהוא הצליח לשמור על זה, במיוחד כשהאלקטורט הימני יגלה מי עומד מאחוריו. אם הוא היה לבד, עוד איכשהו. אבל עכשיו כל הציונות הדתית תעמוד מאחוריו, ואנחנו נראה קריסה. אנחנו שמענו כל הזמן את הבלי שטיקים, בלי טריקים, וכל מה שהיה פה זה מההתחלה. עד הסוף שטיקים וטריקים. שאני לא, אני אומרת לך, אני מסתכלת על נתניהו, אני יודעת שזה לא המקום להגיד את זה, וכולם פה התנפלו עליי, אבל... די, די, כאילו, כבר יש לו גם את החיוך הזה, זה מין חצי חיוך כזה, לא עוד פעם אני עושה לכם את הסיבוב אנחנו הזה. אנחנו מתים על זה. די, אני יודעת, אנחנו מתים על החיוך. זה אולי הסיכון שלו, אבל... בסוף, כן. בסוף זה כאילו, בסוף זה, זה, זה תראי, די. תראי, אני אגיד לך משהו. בכובע של הפרשן החברתי, אני חושב שלא ללכת לבחירות טוב לחברה. בכובע של פרשן פוליטי לצורך העניין, אני חושב שביבי עשה מעשה נכון, שהוא לא הלך עכשיו לבחירות. אני חושב שאנשים לא שקללו את הפיל שבחדר שיש, יכול מאוד להיות שתיוולד בימין עוד מפלגה, שיכולה לטרוף גם קצת מבנט וגם קצת מנתניהו, לעשות סבוטאז'. לא, אם היו לכם פרק. אם היו. ולכן אני חושב שהליכוד היה... יש משהו אחד שאנשים לא מבינים. וזה תחת את הטובה, לא הולכת לבחירות. יש משהו שאנשים לא מבינים, ופה צריך לרדת למחוזות הנפש של המועמדים. Okay. ביבי נתניהו, כל מה שהוא עושה עכשיו הוא משאיר לגאסי, הוא משאיר מורשת. ובחירות עכשיו היו גורמות להסכם שייצא בשבוע הבא עוד שבועיים עוד שלוש עם מדינות ערביות. יש שלושה חודשים עד הבחירות בארצות הברית. וטראמפ עכשיו מקדם את כל ההסכמים. זה כל הסיפור. לא באמת, אף אחד לא באמת מאמין שהאחד חלקי 19 של התקציב או מינוי בכירים שהוא כבר לא מאמין אף אחד. נתניהו רוצה להשאיר מורשת, ואי אפשר לעשות את זה בתקופת בחירות. זה קצת ציני. Prime Minister spoke to the security commitments that were made. The United States has a legal requirement with respect to qualitative military edge. We will continue to honor that. But we have a 20-plus year
security relationship with the United Arab Emirates as well, where we have provided them with technical assistance and military assistance. We will now continue to review that process to continue to make sure that we're delivering them with the equipment that they need to secure and defend their own people from this same threat from the Islamic Republic of Iran as well. This deal did not include Israel's acceptance of any arms deal, and I don't know of any arms deal that has been agreed upon. It may be contemplated. Our position hasn't changed. But I also learned from Secretary Pompeo, heard again a very, very strong commitment that under all circumstances, the United States will ensure Israel's qualitative edge. טוב, פומפאו מדלג, מכאן הוא ממשיך לסודן, בעזרת השם יש שלום גם עם הסודנים והאומנים והזה והקטרים והעניינים וכולם והלאה ובאחתי אבא מה. האמירויות ביטלו עכשיו פגישה משולשת של ישראל ארצות הברית, עם ישראל וארצות הברית בבית הלבן, למה? בגלל כל מה שקורה פה עם ה-F-35. כרגיל, אגב, אני אגלה לכם בסוד, זה גם עם הצוללות ככה עם המצרים. הטרלול הוא פוגע במדינת ישראל בסופו של דבר, ועכשיו כל הטרלול הזה עם ה-F-35 שמחייבים את נתניהו להגיד שאנחנו מתנגדים ל-F-35 וכל מיני כאלה, מפוצץ את התהליך הזה, לא, יפה. לא, לא נכון, לא נכון. כל מדינה מבינה שיש למדינות אחרות פוליטיקות אחרות. כמו שמלך ירדן לעולם לא יתמוך במשהו שקשור לישראל, הוא תמיד יהיה חייב להיות בעד הפלסטינים. למה ככה? למרות שהוא יותר תומך בישראל, הוא יותר ציוני מהבן שבישראל. הוא שונא את הפלסטינים. יש פוליטיקה אזורית. עכשיו, צריך להבין עוד משהו. זה לא רק לגאסי, זה מה שרציתי להגיד לך. לא יכול להיות שבגלל השנאה לנתניהו מתפוצץ פה כל ה-F-35, ואז הוא צריך להכחיש את זה בוקר וערב, ואז האמירתים מבטלים פגישה. לא, זה לא היו מבטלים פגישה על זה, וגם כן, זה רק מפה ולחוץ, זה הרבה יותר מורכב. הם הודיעו שעל זה הם מבטלים את הפגישה. הם אנשים יותר עמוקים, ובוא, הטרלול הזה הוא לא רציני. אני רוצה להגיד משהו, כי דיברת על הלגאסי, זה לא רק זה. בארצות הברית בקרוב יש פחד שיוחלף נשיא, הדמוקרטים נתפסים במזרח התיכון כפרושים. כל הסונים מפחדים מזה. מתי ישראל דיברה הכי הרבה עם המצרים? בתקופת ג'ימי קרטר ובתקופה של אובמה. כשהרעים, כשאין לי מלדבר בארצות הברית, ישראל והערבים מדברים אחד עם השני. ולכן כרגע מתכנסים. יש פה התכנסות. הסיפור של האיחוד האמירויות, כן פגישה לא פגישה, כן פגישה או לא פגישה, זה כבר יצא לדרך. ברגע שהיה את זה בפומבי, ברגע ששר החוץ האמירתי דיבר עם כתבים ישראלים, ברגע שהעניין הזה כבר פומבי, יש פה 1-0 עצום, עצום לנתניהו בסיפור הזה. בגלל שזה פתח פתח, זה שם את הפלסטינים במקום כל כך מביך. ברור. ואחרי שאיחוד האמירויות, לכן אני אומר, כאילו, הפגישות האלה, בוא, יבוא אמן, יבוא אומן, תבוא בחריין, יבוא עוד מדינות, בגלל שקרה האקט הפומבי הזה. גם עכשיו נחום ברנע לא בטוח שיוכל לעצור כבר את השלום הזה. שעוד פעם, זה קיבל תעודה פומבית, זה כבר סיפור גמור. אני חושבת שאתה קצת יותר מדי מגזים ביכולת של נחום ברנע להשפיע על האיחוד האמירויות. אני לא חושבת שזה עד כדי כך, אני חושבת שהם כן, כמו ששלזינגר אומר, הרכבת כבר יצאה מהתחנה וזה הולך לכיוון נכון, ואני באמת לא מאמינה שהדבר הזה, הביטול של הפגישה, בסדר. אגב, רק מתקנים אותי, הפגישה לא הייתה להיות בבית הלבן, אלא באום. בסדר, אז זה מה שפתיים, שהאיחוד האמירויות. נהיה פגישה בספטמבר בין האמירויות, ישראל קושנר בא שבוע הבא כדי לטפל בפגישה הזאת. אני חושבת שאנחנו בתקופה מאוד, צריך להגיד את זה, אנחנו בתקופה מאוד היסטורית ומאוד חשובה. ואי אפשר לקחת את זה לנתניהו, באמת עשה פה מהלך שכל אדם ציוני, גם מהשמאל צריך להבין. לא, אבל השמאל נכנס פה לבלבלת. בסדר, התבלבל, אבל מי שלא מתבלבל, זה מאוד ברור שזה דבר שחלמנו עליו הרבה שנים, ושכולנו מבינים שהוא טוב למדינת ישראל. אבל את רואה ציוצים של שמאל כנגד ההסכם? אבל אני לא חושבת, שפתאום זה דיקטטורים, פתאום זה לא מתייחסים טוב ללהט"בים. לא תראה ציוץ כזה, לא אצל ציפי לבני ולא אצל יצחק הרצוג. לא תראה ציוץ כזה בשמאל מתון והגיוני וציוני. בשמאל הלאומי. נכון, שמאל לאומי ציוני שמבין שמדינת ישראל הולכת פה, גם הרוויחה בגדול. זה בגלל שאין שמאל, יש כן ביבי, לא ביבי, אין לנו שמאל. נכון, אין שמאל. גם ביבי עכשיו לא יודע, ייקח את, יעשה את הדבר הכי שמאל אני שיש. ביבי מייצג משהו הרבה יותר עמוק, ביבי מייצג את הקשר ליהדות, לארץ ישראל, למורשת, להיסטוריה, למסורת. אתה מסכים איתי, מה שביבי עושה. הוא מייצג משהו. אז זה בדיוק מה שאתה אומר. אבל אני אומר, יש פה הבדלים, בנימין ושמאל. זה כבר לא משנה מה נתניהו, גם אם נתניהו ימצור עכשיו חצי מדינת ישראל, וייתן לפלסטינים, ויכניס משטרה לפלסטינים. חברים, אבל אתם גם מפנים לספין הזה. יהיה מישהו בשמאל שיגיד, לא, ביבי הזה מושחת. אבל מה זה בשמאל? עוד פעם, שלזינגר, אתה מדבר על הקצוות של הקצוות. הרוב המתון של השמאל הישראלי, זה שהצביע לכחול לבן.
ברור. אנשים, אתה שומע אותם מדברים על זה. באמת חלום שהתגשם. ונתניהו הולך את זה... ואז הם הולכים לבלפור להפגנה. הנה, את רואה פרגון? את רואה פרגון בשמאל לנתניהו? את רואה פרגון? כן? כן, אני ראיתי הרבה ציוצים. איפה ראית? שלח לך אחר כך הרבה ציוצים של אנשי שמאל. שאמרו, סליחה, אורי זקי ישב באולפן הזה לפני יומיים. דינה, אנשי שמאל מסתלבטים על נתניהו. הם אומרים לו, הנה, אתה עושה את המדיניות שלנו. אתה מדבר על אנשי הדגלים השחורים. לא, והם אומרים לו, דופק את המתנחלים. בן דור ימיני, ציפי ליבי לקח דוגמה, אני אקח את בן דור ימיני, יש המון אנשים בעלי יושרת, אנשי שמאל, שכן מבינים שהולכים פה לדבר גדול, אוקיי? זה תמיד מדהים אותי באמת איך אנשים שמוכנים להפקיר שטחי מולדת, לתת את הגבעות שמעל נתב"ג לאויב, ובצד שני לתת F-35, נראה להם דבר שהוא יום הדין. זה גם הזיה, זה צביעות. אפשר להציל את הכלכלה? אני כבר חילצתי פעם את מדינת ישראל ממשבר כלכלי, הורדתי גרעון, הפכתי את החברות הממשלתיות לרווחיות, החזרתי את המשק לצמיחה אחרי מלחמה של 50 יום. אני רוצה את השם שלו עכשיו, אני רוצה את השם שלו, פרטים, שמו ושם האם, ואני הולך להתפלל בשבילו. זה מעולה. פשוט לא זה הגדול. תקשיב. פעם הצלתי את מדינת ישראל. היה פעם שהצלתי את מדינת ישראל. מודעות עצמית של לוף מצוי. בסדר? דבר ראשון. הקשר בין יאיר לפיד לכלכלה מקרי בהחלט, וזה נורא נורא מצחיק, והבן אדם הציל את כלכלת ישראל. בוא, חמוד, כאילו, תרד למציאות. הרבה זמן אני... נפתח לך ידיים ונגיד לך ברוך הבא. ללי, הרבה זמן אני אומרת שמדובר על הפוליטיקאי הכי אינפנטיל במדינת ישראל, הוא עכשיו מוכיח את זה. לא הבנתי, את מהשמאל? אני לא מיאיר לפיד, זה בטוח. יאיר לפיד הוא שמאל? יאיר לפיד, זה לא הקפיצה שלי. הוא לא שמאל? סליחה, מה? לדעתי הוא שמאל. אני צריכה לצדד ליאיר לפיד. אני מעולם לא הצבעתי, מעולם לא הצבעתי ליש עתיד, ובחיים לא תתפוס אותי מצביעה על הדבר הזה, כן? אני הצבעתי על העבודה. תמיד מפלגת העבודה, כבר הרבה שנים. נו, ומה הפעם הבאה? זהו, נגמר. כחול לבן. אין לה אבל להגיד מה שהיא רוצה. מה עכשיו חקירת כמו שאומרים שבפריימריז יהיה ראש בראש נגד נתניהו, תמיד יהיה איזה 20% שיצביעו למעמד השני. פה זה אותו דבר, יש לך את יש עתיד שזה כאילו נגד נתניהו. אז הם יקבלו מנדטים אוטומטית. בסוף ליש עתיד מעולם לא היה עומק אידיאולוגי, ומפלגות בלי שום עומק זה כמו עלה נידף, זה אף פעם לא ירד. המפלגה היא בלי עומק או יאיר לפיד בלי עומק? יש הבדל בין הדיקטטור הזה למפלגה. יאיר לפיד, יש בו המון עומק. מי שפוצה פה עולה. סתם זלזל. זה לא רציני. ויאיר לפיד, אתם לא ישבתם איתו, ישבתי איתו בשיחה פעם? ישבתי איתו לשיחה? אז מה, למה? אני ישבתי איתו. אתה ישבת איתו? כי הוא כתב טורים יפים. כל ערוץ 20. איך הוא עשה? כן, בבקשה, יהודה שלי. ככה זה לכם, אה? ככה זה צריך. תכף יגיד שיאיר לפיד הציל את מדינת ישראל. דבר, דבר. לא, אני רק על העניין של יאיר לפיד, ש... תשמעו, לבן אדם יש לו עומק, והוא כן, זה לא נכון להגיד... אז זה לא, בא לידי ביטוי. לא רדוד. זה שהוא עובר מסך מצוין, זה כאילו ישר הופך אותו רדוד. הבן אדם, יש בו עומק אינטלקטואלי, יש לו רעיונות שהוא רוצה להביא אותם. יש בעיה בתיאטרליות המוגזמת התקשורתית, שהיא לא מתקבלת בחוגי הימים. אבל זה לא רק תיאטרליות. כשיגיד את הרעיונות האלה, הוא לא אומר שום דבר. לא, אבל סליחה שנייה. יהודה, כשהוא אומר, אני הצלתי את הכלכלה, אתה מאמין לו? לא, נו, זה הגזמה, בסדר. והיו לו עוד כמה שקרים מוזרים כאלה שהוא הריץ. אבל מפה ולהגיד, הבן אדם רדוד, והבן אדם... בעיניי, הוא לא רדוד, שיועיל בטובו להציג בפני עם ישראל את העומק שלו. לא, יש לו שנאת חרדים, זה אחד העומקים. ב-8 מילים. אתה משווה את העובד? מה, באמת? מה, לא נכון? עם ישראל אין לו רבע קשב היום. זה ממש לא נכון. אל תוציא אותי עכשיו מגן על יאיר לפיד. אתה משווה את העומק האידיאולוגי של יאיר לפיד לבנימין בן צילה? השם יברכהו ויחייהו ויהיה. זכותו תגן עלינו. לא, תודה. הראשון לשמור אליך, אנדלי. אגב, חגי מעדכן אותי. חגי מעדכן אותי שהוא ערך את הוידאו. חגי ברוך בן מלכה. מתפלל בשבילו. בסדר, נצא להפסקת פרסומות, אחרי זה נחזור. תודה שלום, ביי, להתראות.
שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. טוב, כל נושא ההפגנות, האלימות, הבלגן, השמאל הזה, פה, שם, עניינים, הגיע לכנסת היום. היה מעניין, בואו נראה. יש לי שאלה, האם אנחנו רוצים שהמשטרה תאכוף את החוק או לא? איזה חוק? איזה חוק? את החוק שמותר להפגין, אנחנו בדמוקרטיה. מה שאומר בג"ץ, מה שאומר כאן, סליחה, מה אומר בג"ץ? מעבר לזה, רגע, זה יש לי שאתה לא רוצה להאתגר, אני מבין להפגנה. אתה רוצה לאתגר את בג"ץ רק כשזה נוח לך, את זה, את הפסיקה הזאת, אתה לא רוצה להאתגר, למרות שאין פסיקה כזאת. האם המשטרה אמורה לאכוף את הסדר הציבורי ואת החוק ואת הדין? הוא לא אמורה לאפשר. המשטרה אמורה לאפשר הפגנות. אנחנו במשטר דמוקרטי. בחלק גדול מהמקרים, רק שנייה, תמר. בחלק גדול מהמקרים, הציבור מפר את החוק. טוב, אתמול המוחים שלחו הודעה לתקשורת שהם יעשו שוב תהלוכה מהכניסה לעיר עד לבלפור, והם לא מתכוונים לבקש אישור מהמשטרה. הם לא צריכים לבקש, הם הולכים, הם לא צריכים. זה מדינה שלהם, עסק שלהם, הם בעלי הבית. כן, מדינה שלהם. יחד עם זאת, קשה לראות את התמונות של קצין, משטרה, פוצץ ככה מישהו מכות. אני לא אוהבת לראות את זה. אני חוזרת ממש, משטרה בישראל, משטרה מאוד אלימה. ממש. אין מה לעשות. משטרה אלימה, היא אלימה כלפי חרדים, היא אלימה כלפי בדואים, היא אלימה כלפי אתיופים, היא משטרה אלימה, היא יודעת לתת מכות. בהשוואה לאיזה מדינה? בהשוואה למה? משטרה אלימה בהשוואה למה שהייתי רוצה שיהיה במדינה. אוקיי, בהשוואה לאוטופיה המוחלטת של דינה דיין. לא רוצה לראות, מה זה של דינה דיין? אתה לא רוצה את זה? בגלל זה יש כזאת הרתעה בנגד למשל. אבל תסתכלו על כמה אתם מדברים ועושים חרקות, אתם יורים באוויר. אתם לא בסדר. אתה מבין? זה משטרה. אתם לא בסדר, ינון. אתם לא בסדר. אני אגיד לך למה, כי אתם בפוזיציה. כן, כי כשהמשטרה הזאת מרביצה מכות למתנחלים בעמונה, נכון, אז אתם בוכים שהמשטרה אלימה. ועכשיו לא? אני אגיד לך כמה, קודם כל, יש משוואה ברורה. זה לא אותו דבר, כמו שאומרים אצלכם? וצריך לקבל אותה, אוקיי? אם אין משטרה, אין מדינה ואין חברה. אוקיי? כוחות אכיפה ושיטור זה דבר קריטי. הניסיון היום להיות כל כך אלים, ואז לעשות גם דה-לגיטימציה כזאת עם המשטרה, להקפיא אותם, זה מה שקורה היום בארצות הברית, זה מסוכן מאוד. עכשיו אני אגיד לך משהו, אני חושב שיש הרבה שוטרים שעוברים את הגבול, וצריך ללכת ולהתלונן למחש, וזה בסדר לבקר אותם. אבל כשאנחנו עדים למצב, למהלך מדיני, ממש מאוד גדול, שבו תוקפים שוטרים, ואז עושים להם שיימינג באופן אישי וביוש, ומסיתים נגד שוטרים, הרבה פעמים אני מתפלה לך, לא מתן, כי כשזה לא קורה בימין, אני לא מכיר דבר אז כזה. אתה מזדהק, השוטר, ואני הזדהקתי לא. ביחד איתכם, ואמרתי שזה לא בסדר לפוצץ במכות ילדות צעירות. תענה בהם בשים נקודה, כן. יש את השוטר המוסלמי, עבד נערני, אוקיי? שוטר שעכשיו עושים לו דה-לגיטימציה בכל השמאל, בטוויטר, בפייסבוק, והוא זו, הוא גיבור ישראל, הוא קיבל צלש המפכ"ל על זה שהוא הציל חיים, עצר מחבל בידיים ב-2016. למה עכשיו יורדים עליו? כי הוא עם זקן, מזהים אותו, שהוא בלם את המפגינים של השמאל עכשיו בכיכר פריז. הם, המפגינים של השמאל, לוקחים את השוטרים שמתאפסים איתם. גם ניסו אגב, הוא קצין ישראל. ניסו קצין. זה ביוש, זה שיימינג, זה הסתה. ניסו קואטה היה הקצין של הבן שלי, בן אדם משכמו ומעלה, בן אדם ערכי. עשו פה, אנחנו לא רואים, קודם כל הסרטון ערוך. אני ראשונה שתוקפת את האלימות של, של, של השוטרים ושל, ושל החיילים, בסדר? אני מתנחלת, חטפנו על זה מספיק. אני רק אומרת שהבן אדם הזה, אני מכירה אותו, וזה לא בן אדם אלים. אתם מפספסים בזה. לא, ורגע, וזה שהמפקד מחוז ירושלים סירב להוציא אותו מהטיפול בהפגנות, זה תעודת כבוד למשטרה שלא נותנת לה... שמדו בפרק. שמדו בפרק. ממש. ברשותכם, אתם מפספסים את הסיפור האמיתי. הסיפור האמיתי הוא לא המשטרה, הסיפור האמיתי הוא הצביעות של התקשורת הישראלית. כל עוד חרדים חטפו פה מכתזיות, סוסים, מכות, אגרופים, העולם שתק. שברגע שאיזה ניסו גואטה אחד הביא איזשהו אגרוף קטן, או אגרוף גדול, שיהיה איזה איבד שליטה, סבבה? לבפגיני השמאל, פתאום כל המדינה ברעש על הדבר הזה. זה צביעות. זה גועל נפש. איפה הייתם כשהחרדים חטפו פה סוסים שדורכים עליהם? לא. אני רוצה להראות לכם ישי הדס, זה שרק אתמול אמר, אתם זוכרים, ראיתם בטוויטר, שהוא אמר, אל תתעסקו איתנו, למשטרה. אחד מראשי קריים מיניסטר אומר למשטרה, אל תתעסקו איתנו. כן, כי יש כאן משהו שם. יפה. אז הוא גם הביא אותו היום על תקן המעיד על האלימות המשטרתית לכנסת. בואו נשמע אותו. אמרתם שמישהו הודה. שתקף את סגן ניצב גואטה. מדוע העדות הזאת
מדוע החומרים האלה לא הגיעו לבית המשפט אתמול אחר הצהריים? סרטון. ואל תעיזו לענות לי! כן, בבקשה, הוא גם אמר שלא יביאו את גואטה ביום שבת שהוא לא יופיע. הכל בסדר. סיפור מאחורי ה... מה שנקרא, לא בפוליטיקלי קורקט, אדון הדס יוצא נגד השוטר גואטה. מאוד מפתיע אותי. ממש. שהחבר'ה האלה שמפגינים שם, שאומרים, גנבו לנו את המדינה, האשכנזים הפריבילגיים המתנסים מאזור בלפור, הולכים על השוטר של גואטה. כן. לא יודע למה זה מזכיר לי בדיוק את התזה של אבישי בן חיים, אין ספק. אני גם רוצה להגיד לך, רק מילה קטנה, סליחה שאני קוטע. אנחנו הסתובבנו בהפגנות האלה גם באם תרצו הרי ותיעדנו וחשפנו ואמרנו לא פעם, ראינו את אותם מפגינים כל כך אלימים וכל כך מבזים את השוטרים, איך הם לא יגיבו? בסוף צריך לאכוף את הסדר. נכון, לגמרי. וגם אני רוצה להגיד שהסיפור הזה של, כן, אני ראיתי ציוץ של מישהי שאמרה, כן, משום מה כל השוטרים הם שמות מזרחיים, ולא נראה לי שההורים שלהם עורכי דין, וכאילו, ממש, כאילו, על התא, על הזה, אנחנו גם מסלילים אותם למקצועות מסוימים, ורם אחרי זה מתלוננים, למה הם נמצאים? אבל אתם מבינים שיש לכם פה כאילו את ה... מלכוד 21 שאתם נמצאים בו. כי אתם צריכים, אתם מצד אחד אומרים שבאמת המשטרה אלימה והיא אלימה, וסוף סוף מדברים על זה בגלל שזה שמאלנים, אבל כשזה שמאלנים אז היא לא אלימה. הרגע שזה יעבור אלינו הם ישתקו. אבל האם אנחנו לא רואים פה את המפגינים לבנים מול שוטרים שחורים? אני אמרתי את זה כבר מזמן, זה חולצות שחורות בפרצופים לבנים, חד משמעית, וזה רפרנס לפאנון, מי שלא מבין את זה לפרנס פאנון, וזה משמעית, מדובר פה על אליטה, פריבילגית, שיושבת שם, ובכלל זה, היא לא מדברת, ובגלל זה גם ההפגנות האלה יתעדו, הם ייעלמו. אני אומרת את זה כל הזמן. עדיין, משטרת ישראל אלימה, חברים, אלימה. טרור הבלונים נמשך כל העת מרצועת עזה, ולא נראה שהפצצות צהל ברצועה עושות רושם על ראשי חמאס. היום הגיע שר הביטחון בני גנץ לסיור בגזרה, ושוב הבטיח טיפול ביד קשה בטרור. אנחנו לא מוכנים לקבל לא רקטה, לא בלון ושום הפרה ביטחונית, אמר גנץ במפגש עם חיילים. ראשי חמאס צריכים לדעת, כשהבלונים מתפוצצים אצלנו, פיצוצים אצלם יהיו הרבה יותר כואבים. אשרי המאמין. זה כבר מצחיק, כל האיומים האלה. אנחנו נקה בהם, אנחנו נהרוג אותם. דין בלון כדין נצרים, כדין תל אביב, כדין זה. כבר שנים, כולם מבטיחים. וגנץ ואשכנזי הבטיחו, ולא יהיה פרוטקשן, ולא יהיה... אני אומר לך... שמת לב איך זה עבר ממזוודות כסף, עכשיו זה כאילו תשלומים, כאילו הטרמינולוגיה השתנתה בחזרה. הם משנים בביט עכשיו? הם משנים בפייבוקס. לא, אם אני הייתי איש חמאס, עכשיו בכלל הייתי רגוע. בני גנץ גם כרמטכ"ל, עם נאום הקלניות שלו, הוא, אני כל כך לא מרתיע שזה מטורף. עדיין, אגב, אני חושב, ואני אשמח להגיד את זה שוב, אני חושב שבהכל צריך להקוד אותה מאוד מאוד חזק, רק בנושא אחד צריך לעשות סימטרי. בבלונים שהם שורפים לנו שדות, צריך לשרוף להם שדות בחזרה. ואני אומר לכם, יש להם הרבה שדות, יש להם הרבה מקומות לשרוף, וצריך לשרוף אותה. אני הייתי שם לפני שבוע, הבן שלי הוא לוחם עכשיו, הוא כבר... שיהיה בלה. נו, זכויה. אז הקפיצו אותם לשם. איפה הוא לוחם? הם היו בבארי. איפה הוא לוחם? הוא באיסוף קרבי. זה מה שהקרם עוד מסעדה. שיהיה בריא, שיהיה תודה. אז הקפיצו אותם שם, הלכתי להביא להם כי הם פשוט הוקפצו, חד, כאילו כל הזמן, כל שנייה, והשדות שרופים, וקשה לראות את זה. אין הרתעה. זה עצוב, אין הרתעה. הבלונים עפים בלי הפסקה, חושבים שזה צחוק, אבל מדובר על בלונכת. לא, זה לא דבר כאילו שאפשר להקל בו ראש. זה טרור אקולוגי, והשדות שרופים, כאן זה סוכן. פלזינגר, בבקשה. כמה שדות שרופים שלא יהיה וכואב הלב, וזה נורא, והיום, ובאמת, יש כנראה איזשהו מנעד שנתניהו מנהל אותו בצורה נכונה, כנראה, עוד פעם. אני על נתניהו בענייני ביטחון, כל שרי הביטחון שהיו איתו לאורך השנים, בני גנץ ונפתלי בנט, ולפניהם דיברו על זה... שנה שלמה עכשיו לא נרצח ישראלי, אתה יודע? לכן אני אומר... ראית את הציוץ הזה? מצד אחד זה נורא והיום שנשרפים שדות, שהשדות, באמת, זה נורא וזה כאב לב גדול, אבל כנראה שיש פה עוד משהו שאנחנו מתחת הפלוריסנטים החפירים... אני רק רוצה לעדכן אתכם ששנה שלמה, מאז רינה שנר, זכרה לברכה, השם יקום דמה, לא נרצח אף ישראלי, החייל היחיד שנפל זה עמית בן יגאל אחד. בכל השנה הזאת. זה מספרים... זאת אומרת, המצב הביטחוני שלנו מדהים. אזרח ישראלי אחד, זה היה בשנת 64, אבל אז נהרגו עשרות חיילים. משהו פה מטורף קורה. אתה תמיד יכול ללכת לגישת איתמר בן גביר ובן ארי על כל בלון למחוק להם חצי יד. וואלה, סבבה, זה נשמע נהדר. אני לא אמרתי. המאזינים של הפטריוטים... אתה לקחת את מה שאמרתי לקצה. סבבה, בשביל זה אני פה לעשות פרובוקציות. אבל זה, אתה יודע, זה בדיוק חלק מהעניין. אתה צריך לנהל תפיסת ביטחון בצורה
שקולה וגנית. תודה לך, מר שלזינגר, על הדברים הנוקבים. בבקשה, ללי דרעי. אתה עובר לכתומה השנייה. אני אומרת ש... מאוד יפה, הכתום הזה. נכון, ראית? תודה. שמנו לב. אני גם, אני חזרתי ואני חוזרת ואומרת את הדבר הזה, חזר ואומר. בתפיסת הביטחון, נתניהו הוא מבחינתי המספר אחת, אני סומכת עליו בעיניים עצומות. מצד שני, אני לא מצליחה להאמין שאין דרך אמצע, שזה חייב להיות או שאנחנו ככה יורים על שדות ריקים בעזה, או שאנחנו לא עושים שום דבר. וקשה לי עם זה, כי אני רואה את החברים שלי שהצדות שלהם נשרפים פשוט. נכון. להשאיר את הילדים בכיתה ה' ו' בבית, במיוחד לנוכח מה שאנחנו רואים כאן, זה פשע. זה פשע. זה לוותר עליהם, על הצעירים הקטנים האלה. אני עוד לא מדברת, חכו, אנחנו נגיע גם לזין י"ב. שגם שם אנחנו רואים בדיוק מה קורה לבני הנוער שנמצאים מחוץ למסגרת, שאף אחד לא מסוגל לתת להם את כל הערכים והמסגרת החינוכית וכל מה שצריך שם. אנחנו רואים מה קורה להם, אנחנו רואים לאן הם גדלים להיות. לא כי הם ילדים רעים. לא כי הם ילדים רעים. ואנחנו מוכנים לשים את כל הסל החברתי הזה במקום אחד, רק בגלל שאנחנו טוענים, לא על בסיס נתונים בכלל, לא על משהו שתומך את זה, שזה אולי יגרום לאיזושהי התפרצות והתפשטות. אני יכולה להגיד את זה? יש לה... יש לה פה, יש לה סי, היא יודעת מה שהיא אומרת. שם מזרחית. כאימא, דוקטור. כאימא לילדים בכיתה ו' וז', אני נחרדת מהראשון לספטמבר. אני נחרדת. באמת? אני, כן, אני עובדת. בעלי עובד. אנחנו לא נהיה בבית, נשאיר שני ילדים, 4 ימים בשבוע, לבד. איך אמרת? איזה גילים הם? הקטנים שלי בכיתה ו' וז'. הם יודעים להסתדר בבית. לא, הם יודעים להסתדר. רגע, 4 פעמים בשבוע במשך כמה חודשים אתה תשאיר את הילדים שלך לבד? לומדים בזום? מול מסך, לומדים בזום. הבן שלי לא יודע ללמוד בזום. זה לא קורה, זה לא קורה. לא יודע, יש ילדים יותר קטנים ואני לא מודע. אבל מומחים אומרים שאפשר. בסדר, כי אתה אבא, אתה לא אמא. היא כמו, היא זאת שצועקת עליי בדיוק. זה בדיוק. לגמרי, ואני אהיה שם לך. את תתנצלי על זה אליי. אני חושבת שהיא כמו הילד שצועק המלך או עירום, היא פשוט אומרת את האמת פה. יש הרבה מומחים שטוענים שבגילאים האלה לא יקרה כלום. זה אפילו מעודד את חסינות העדר. אפשר ללמוד, אפשר ללמוד בלי מסכות. אני לא מצליחה להבין את זה. אני רק מרגישה שלא הושקע מספיק מחשבה איך לגרום לילדים בגילאים האלה למצוא את מקומם. כי יש לנו שר חינוך שרוצה להיות שר ביטחון. יש לנו מלא מקומות. יש לנו כל מיני מתנסים שהם ריקים. יש לנו... אין שר חינוך. לא, אין שר חינוך. לא, יש לנו ספריות שהן ריקות. אנחנו לא משתמשים במשאבים האלה כדי לאפשר לילדים האלה ללמוד. אני יכול להגיד רק דוגמה אישית. הילד שלי עכשיו עולה לכיתה ה', בגל הראשון הוא למד בזום, היה לו מאוד מאוד קשה, הוא התפזר לגמרי. זה קשה ללמוד בזום, אולי בלתי אפשרי. ולגבי שר חינוך, זה עוד הפעם, באמת, בסוף היום, אדם שנכנס בגיל 18 לצבא, כל חייו היה בצבא, הוא לא יכול פתאום להיות שר חינוך. זה כל כך אזרחי, וזה להקשיב לכל כך הרבה ועדי הורים. אמרת את זה גם על רפי פרץ? כן, למה רפי פרץ שנים היה בישיבה. והוא עוד היה, כן, והוא עוד איש חינוך באיזה. שאלה אחת. היה לו טיפה יותר קילומטראז'. בבקשה, שלזינגר יהודה. יש לי שאלה. תוך כמה זמן לדעתכם, יפעת שאשא ביטון חוברת לנפתלי בנט? מקבלת מקום בחמישייה הראשונה. בבחירות הבאות. בבחירות הבאות, כן. יפה. שלא תגידו שזה יהיה תועד, חייב, היא גם מזרחית, חייב מזרחית, קורונה, יהיה למה לחפש בליכוד, כי היא הלכה נגד הראש של נתניהו, אז היא עוברת למקום. יפה, יפה. אתם תזכרו איפה שם. אבל היא לא שהיא ימנית גדולה, אבל זה לא רע לו. רגע, לא רע לו. זה לא רע לו. היא לא כזאת ימנית. היא עוברת עם קריית שמונה. היא עוברת עם קריית שמונה. זה ימנית. יפתח תקווה, יאללה. אתה יודע איך שלזינגר, אתה יודע איך אני אזכור שנתת את הסקופ הזה? אני אזכור שזה ביום שלך לבשת חולצה כתומה. ביום ההוא שלבשת. בסדר, עוד מישהו בנושא, עוד מישהו בנושא. על מה דיברנו? חינוך, מישהו, משהו? לא. הכל בסדר? אתם מסודרים, הילדים? דואגים, הכל בסדר? איזה כיף שהקדמיה לא... אז בבקשה, ברשותכם שם בקונטרול, אל דליט, להמשיך. שהוא שואל, לא באמת. מי צייץ? ברכאי שלנו. רז שכניק מידיעות אחרונות צייץ לשכת שר המשפטים אבי ניסנקורן פנתה לראש אכ"א, אלוף מוטי אלמוז, בבקשה לבדוק את התנהלות גלי צה"ל וראש מחלקת החדשות של אמיר איבגי בנושא העברת התגובה על תיק ניסנקורן לעיתונאי הראל סגל. במכתב שנשלח תחת הכותרת התנהלותו של ראש מחלקת החדשות של אמיר איבגי ניתן בין השאר. טוב, בקיצור, מחפשים לו קינים על הראש. זה די מדהים. שר המשפטים, מה שקרה, בואו רק נעשה בריף קצר, כן, מרוכזים, כאילו בואו נראה מה קורה.
איבגי שלח שאילתה על כל הסיפור של התיק שנסגר על ניסן קורן לפני שהוא התמנה. משרד המשפטים נתן לו את התגובה. שעה אחרי זה התגובה התפרסמה, הסיפור התפוצץ והתגובה התפרסמה אצל אראל סגל. עכשיו שר המשפטים אומר לגלי צהל, אני רוצה לבדוק מה העניין הזה. אני אגיד לכם את דעתי, אני לא מבין מה זה העסק של שר המשפטים, סליחה, מה זה העסק שלך, ואם הוא נתן לו את זה. הוא רצה, נתן לי את זה, והעביר את זה למאה, הוא נתן את זה, ראל סגל. לא, תראה מה הוא אומר. מה פתאום, מה פתאום משרד המשפטים בכלל מוציא למי הוא נתן תגובה? מאיפה, ממתי עושים כזה דבר? אתה חייב לקרוא את המכתב של הראש מטה של ניסן קורן. אמיר איבגי השתמש במשאב ציבורי שהוא חיילי צה"ל שהשתמשו בשעות וממש השקיעו כדי לדרוש ממשרד המשפטים תגובה, והוא העביר את זה למישהו אחר. אוי ואבוי, מה? נזינגר, מה אתה אומר? אני דווקא שמח מהאירוע הזה, אני אגיד לך למה. יש פה פרפורי גסיסה בשלטון של השמאל בתקשורת הישראלית. הם מבינים שדאי, יש פה, מתחיל להיות פה מאבק. המאבק הוא כבר ברור. כי ריקלין צייץ היום להפסיק ללכת. שמעתי את ריקלין, אתה רוצה שאני אקח את זה? מה פתאום? ריקלין טועה, טעות. טועה בזה, מרה. קויפר של ממשו בעניין הזה. כי כל מה שאנחנו מכריחים בציונות הדתית, כל מה שאורי אורבך אמר, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר, לכו לתקשורת ותשפיעו שם. היום באולפן שישי לא עובר פאנל אחד בלי שיש שם הימני, שיגלה את פרצופם של השמאל. בסדר, אבל עד שהיה שם הימני... אבל איך הוא ענה שאני מגלה? איך הוא יעז לענות? אבל עד שהיה שם הימני, כולם ראו אולפן שישי, וכל מה שבלג היה אומר היה נכון, ואמנון אברמוביץ' היה מהנהן לו. עכשיו יש מישהו שבא ואומר, חבר'ה, אתם טועים. והציבור יודע שהחבר'ה האלה באים מציע וטועים. ולכן הדברים האלה, כמו עוד הרבה דברים ששר המשפט שר המשפטים! אני חייבת לקחת מוזי על המקום המזרח. זה פרפורי הגזיסה שלהם, אותו דבר רזי ברקאי היום, שכתב, תאזינו לשעות הנכונות. טוב שאתה מזכיר לנו במקרה הכינון ומראש את הציוץ של רזי ברקאי, לא תאמנו. כן. עטילה, ידידי הטוב, החיים לא פשוטים, אני קורא אותך למרות שהוא... עטילה צייץ שהוא הפסיק להאזין לגלץ. בגלל אמירים. הוא לא יכול, אפרופו גלץ, פתאום יש שם יותר מדי ימנים. עטילה, ידידי הטוב, כותב לו רזי ברקאי, החיים לא פשוטים. אני קורא אותך למרות שלמול שלך בוויינט קוראים נוני מוזס, אני מקשיב מדי פעם לבן כספית, למרות חבורת השפטלים שמסביבו, ואתה מוזמן להמשיך ולהזין לגלץ בשעות הנכונות. הוא שומע אותך. אני אחד מהשפטלים. מקשיב, הוא מקשיב. כן, רק מה לעשות? שההזנה לגלץ ירדה וההזנה ל-103 עלתה. וגם אתה לא... כנראה אנשים לא יתבלבלו עם השעות הנכונות. בבקשה, דיבה. אני רוצה רגע לדבר על השעות הנכונות והאנשים הנכונים, ואתם חייבים להבין שאמיר איבגי הוא לא שם. הוא לא שם גם בין היתר כי הוא מזרחי, ואני ראיתי את התגובות. כשהוא מונה להיות ראש דסק החדשות, היו תגובות עם הרמות גבות, ואני אומרת לכם שזה קודם כל הרבה לפני שהוא ימני על הרקע הזה. והדבר הזה הוא פשוט, תראו, היום כבר זה תענוג, כי אני שומעת את ברדוגו, אני יודעת שאתה לא אוהב את זה, אבל לשמור גם את ברדוגו שם, וגם את אמיר איבגי, שהם מביאים ומעלים לו סי. היא תמיד לוקחת את דיונים דינה, כי זה עולה שם. וזה לא, הודעתה. אם היית מזרחי, היית מבין אותה. היית מבין. כן, לגמרי, לחלוטין. אני חושב שזה עניין של תרבות... אתה סופר ימנים, והיא סופרת מזרחים, וכל אחד סופר מה שבא לו. זה לא רק זה, על הסיפור הזה של משחררים את האסי, זה בדיוק, בדיוק יושב על אותו דבר. בדיוק יושב, ומי שלא מבין שזה... זה רק אומר לך כמה ריקלין טועה בתפיסה שלו, שאומרת, תלכו רק לערוצי הניסיון. ממש לא נכון. לא היית במצב היום, התקשורת הייתה עושה את השינוי. אגב, אני אמרתי את זה, אני מסכים איתך, אני אמרתי את זה לריקלין. טוב, רבותיי, יוצאים להפסקה. אין לנו עוד הרבה הפסקות, כן? זה הפסקה שנייה לפני הסוף, אז תהיו איתנו אחרי הפרסומות. ביי, שלום, להתראות, שלום. אפרופו מה שדיברנו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו, דורון כהן מצייץ, אפרופו מה שדיברנו, נתקל באיזה ידיעונת על איזה משברון שמסתמן בין ישראל לאמירויות בגלל ה-F-35, ובתגובות של אנשים קופצים משמחה, יש, ביבי אכל אותה, איזה כיף. והאנשים האלה לא פסיכים, לא, הם בכלל לא פסיכים, אחר תיפול פצצת אטום על צפת או טבריה והם יקפצו, יש, ביבי אכל אותה והם לא פסיכים, לא. מה קורה פה? מה קורה? בואו נמשיך. הבעיה היא בעם ישראל. אנחנו, האנשים בכלל, אנשים כולנו, כולל מי שיושב כאן בוועדה כרגע, בכל אחד מאיתנו חבוי גזען ברמה כזאת או אחרת. והגזענות זה מחלה ממהרת שצריך להילחם בה יום ולילה. אתה קם בבוקר ואתה צריך להגיד לעצמך, אני רוצה להיות אדם לא גזען.
טוב, רם בן ברק מכניס את עצמו לתוך הלוע, השד, הלוע, מה שתרצו. הוא עושה את זה, הוא צועד קדימה. והוא מדבר על זה שכולנו גזענים. בבקשה, דינה דיין. כן, אמר האיש שאמר לו מזמן שהם שחורים ואנחנו לבנים. הוא עשה את ההגדרה הזאת, זה היה לפני... אז הוא אומר, לא רק אני, כולנו. אז הוא אומר, כולנו גזענים. הוא לא צודק? מאוד נוח. לא, אני חושבת שהוא לא צודק. מה לא? מה לא? מרוקאים לא מתגזענים על תימנים? אחד הפרקטיקות הידועות... אחת הפרקטיקות הידועות של גזענים זה להגיד או כולם גזענים או לעשות גזענות הפוכה. כי זה מחליש את הגזענות שלהם. תראי, היה פה דיון שבוע שעבר על הנושא הזה, ואז... אתה דיברת. לא, שאני אמרתי שהיא גזענית. אתה אמרת על זקי... לא, איתמר בן גביר אמר על זקי, אתם הכי שמאלנים. ואתה הדוגמה שאתה לא חבר כנסת, כי אתה מזרחי. אז זקי אמר לו, אתה מדבר, תראה את הציונות הדתית. אתה הדוגמה שאתה לא בתוך הכנסת, כי לא קיבלו את הקרקע. אבל פה, אנחנו חיים במדינה. אז החרדי אמר, היה פה גרינצייג, אמר, הגזענות שהייתה אצלנו, וכולם התחילו לצחוק, שהחרדים כאילו פה. ואז התברר שהשמאלנים גזענים, והציונות הדתית גזענית, והחילונים גזענים, והחרדים גזענים, והמזרחים גזענים. אז יכול להיות שהוא צודק. אז אני אומרת לך, ואני מתבאסת לשמוע שאתה קצת פחות פנתר שחור בזמן האחרון. אני לא פחות, בכלל לא. ואתה קצת פחות פנתר שחור. ממש לא. את גזענית. אני מאוד לא גזענית. כי את לוקחת כל דיון למקום של את המרוקאי או את אשכנזי. בוא, אני יכולה, אתה יודע מה, אני אהפוך את זה, ואני אהפוך את זה לדיון לא עדתי, אלא דיון בכלכלי, בסדר? ואז אתה תוכל לראות את זה. אז בוא. רם בן ברק הוא אדם שנולד לפריבילגיה, לעדה פריבילגית ולמעמד כלכלי. אבל דינה, נו, אבל הוא לא היחיד שמתגזען. אבל אתה לא יכול להשוות גזענות, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, לגזענות יש משמעות. טוב, אני לא יכולה לנהל את הדיון הזה ככה. אני אומרת לך חד משמעית, אין דבר כזה עכשיו שמזרחי הוא גזען, בגלל שהוא מי שנדפק פה בסיפור הזה. אני ממש לא מקבל את זה. אני ממש לא מקבל את זה. לא, אתה מצפה ש... זה שיעור שלם שאפשר לתת כל הדבר הזה. אני לא חושב שאת צודקת בעניין הזה, כי הוא לא יכול להיות גזען כי הוא שחור, והוא לא יכול להיות גזען כי הוא עולה חדש. זה שטויות. מה? כמה פעמים יורדים על אשכנזים שהם אנשים קרים, בלי לב? אבל לא על זה, אני מדברת, אתם כל פעם מפוספסים. לא, כי דינה מפוצה להגיד של הגזענות, לא. אני מדברת על היבטים כלכליים של הבנה רוצה להגיד. אבל בסדר, אבל אנחנו... אבל כשאתה מדבר... שמילה לי, בבקשה. אני חושבת שמה שדינה רוצה להגיד, זה שהגזענות שמופנית כלפי מזרחים, יש לה השלכות מאוד מאוד חמורות. זה שאני אגיד שהרגל הקרושה של שלזינגר מגעילה, זה לא אני לא מוכן לגזענות הזאת, היא לא מוכן. אבל לא יקרה לך שום דבר, אתה תמשיך לאכול את הדבר הזה. אבל כשמזרחים לא מסוגלים לעבור, לא נמצאים באקדמיה, לא מוסללים לכל מיני תפקידים, אז כן, לגזענות הזאת יש השלכות מאוד מאוד חשובות. אתה לא יכול להשתמש בזה. כי מה שהוא עושה, הוא מקטין את זה, הוא בא ואומר כולנו, ואז אתם באים ורצים ואומרים, שנייה מתן, רצים ואומרים, אני נשואה לאשכנזי, וואחדל אשכנזי, בסדר? אין לי שום דבר, אבל אין לי שום, אני לא מציינת את זה, אני אומרת את זה רק כי אתה מאשים אותי בגזענות. הדבר היחיד שיש כאן, זה בעיה שהיא בעיה היסטורית, שנצטרך להתמודד איתה, וחלק ממנה נובע מגזענות. באנגלית אומרים, בי ויקטור, תמונה מספר אחת. יפה מאוד! תמונה מספר 2. יפה מאוד! תמונה מספר 3. יוחאי, רחוב הומה תנועה ביום שבת? מקפיץ או לא מקפיץ? יוחאי מהסס, חברים. טוב, זה איזה קמפיין בציונות הדתית על בעצם שאנחנו... מוקפצים על כל מיני דברים, חיילי צה"ל, זה כל מיני דברים שכן מטרידים אותנו בציונות הדתית, אבל חילול שבת לא מטריד אותנו. אני יכולה להגיד לך את השלב הבא? נישואי להט"בים, זה יקפיץ אותך או לא יקפיץ אותך? ואז כל הזמן, כאילו דת ומדינה. לא יודעת, אין מספיק אימוג'ים כדי לתאר עד כמה זה לא עובד, זה לא עוזר. למי הם פונים? לאוכלוסיה שהיא כבר משוכנעת. אתם משכנעים את המשוכנעים ועוד משקיעים על זה כסף בסרטון מצויר. כאילו, סתם, פשוט מגוחכים. ואני לא מכירה ציוני דתי אחד שעומד לקפוץ בגלל שאמרו שתחבורה ציבורית צריך לקפוץ. לא, לא, זה כן פורט פה על איזה נימים דתיים של כאילו, יש לך איזה חובה להתנגד כשאתה רואה מישהו מחלל שבת, אז יש עניין הלכתי. מה, ולזרוק עליו שבת? לא יודע אם זה הלכתי. ולזרוק עליו שחיתולים? יש פה מאבק יותר חמוד. המאבק הוא בין
לייטים לבין החרדלים. זה חרדלים, זה חרדלים. זה חרדלים, משכנעים את עצמם. אבל לא נעים להגיד, אבל נגיד אצלי בשכונה, בשכונה סופר לייטית, לא יקפיץ אותם. בדיוק. דרך אגב, זה בסדר גמור, כי הרבה יותר קל לקרב חילוני למסורת, לערכים של... כשאתה לא בא אליו, אל תיסע בשבת, אל תיסע... זה לא עובד. זה לא עובד. הרבה יותר יעבוד אם הוא ייסע לך בשבת לארוחת שישי שבת, לארוחת שישי בערב, וזה... ויש פה בעיות הלכתיות נכון. הוא דוגמה שהחרדלים יפים. אבל זה לא יעבוד. יש גם בחרדליות, יש איזושהי התנסות. של אנחנו עושים את כל מה שנכון, והלייטים זו... איזושהי התנסות. מה, אתה צוחק עליי? הם צריכים לקחת דוגמה מהמסורתיים, משס, הם נמלדו... את מזרחית או לייטית? אני לא לייטית, אני נראית לך לייטית? אני לא לייטית בכלל, אני הכי דוסית בעולם. אני התפללתי, הבוקר הלכתי לסליחות, אוקיי? אני ממש ממש לא לייטית. איפה אתה הייתה? חמש. איפה אתה הייתה? את רואה? היא קמה בחמש. אני לא, בכלל לא לייטית. אני בכלל לא לייטית, ואני אומרת שהם צריכים לקחת דוגמה... כי את מזרחית. כן, לגמרי, זה ברור. זה משהו אחר, אם היית אשכנזי, לא. ואולי מצרפת. אשכנזים כן יש קטע שמי שיותר דוס מתנשא על השני. בוודאי, אני אומר לכם, זה משהו שהוא קיים. חוץ מזה, יש אפליה נורא קשה נגד הלייטים האשכנזים. זאת אומרת, למה אצל הספרדים יכול להיות דבר כזה שהוא שומר מסורת ספרדי, עושה קידוש והולך למשחק? למה אצל אשכנזים אין דבר כזה? הרב שטיינזלץ, לא, תן לי את הרב שטיינזלץ. תן הרב שטיינזלץ. בסגב אקספרס חיפשו בתקופת המונדיאל דרכים למשוך את הקהל שאינו צופה בטורניר. אחת מהן הייתה להציע קוקטיילים על חשבון הבית לשולחנות שיורכבו רק מנשים. חבורת גברים שהיו במקום ולא קיבלו את ההטבה, טבעו את המסעדה. כעת בית המשפט הכריע כי מדובר באפליה ברורה וחייב את משה לפצות את הסועדים ב-37,000 שקלים. הבנתם? הוא נתן צ'ייסרים לנשים, באו גברים, אמרו, זה אפליה על רקע מגדרי, עכשיו הוא צריך לשלם עשרות אלפי שקלים לפצות את הגברים שלא קיבלו צ'ייסרים. בצרפת הם היו מפצים את הנשים שבכלל, מה זה הדבר הזה? שבכלל הגיעו לעוד כדורגל. מה, ג'נטלמנטיות? מה הדבר? כאילו, הם נפלו על השכל? אתם לא מבינים. אבל הסיפור הוא לא הגברים, הסיפור הוא בית המשפט. לא, זה גם, ברור. נסגר. מה נסגר עם בית המשפט שיושב שם בגדל השן שלו, אין לו מושג מה זה להיות עצמאי, אין לו מושג מה זה להיות זה, המקור הזה צ'ייסר. צריך לעבור השתלמות אצלך. אבל אין להם שום מושג מה זה לעצמאי. בתקופה הזאת, באמת אין שום common sense בדבר הזה. הם יושבים להם שם, מנותקים לחלוטין מהם, ומוצאים פסיכות, הדיות ומטורללות כאלה. הרי תיאורטית גם יכל לפסול... אני לא חושב שצריך בכלל לפסוק ככה נגדו, אבל יכל לפסוק שקל. הוא 37,000 שקל. בקורונה. בקורונה. רגע. זה ערנות. ומה השלב הבא? שהמלצר ייתן קודם לאישה ואחר כך לגבר. הדברים האלה שהם נחותים, עלובים. באמת, זה הרי דבר הכי מטומטם. עוד השקיעו זמן. כאילו, ללכת, להגיש תביעה, לדבר עם בית המשפט. בחיית כמה דושים אתם יכולים להיות, באמת. אבל השופטים, בושה וחרפה. ממש. באמת. בתקופה. לא, אני מתבייש. זה אכזרי, אכזרי באמת. לא, זה לא רק אכזרי, זה מטומטם. לא, הסתכלת על זה כלכלית, כאילו, זה נורא. זה התעללות? כמעט 40,000 שקל. זה רע, זה לא, אבל אני שואלת, בוא נלך יותר הלאה, אבל בדיסטופיה. אבל זה בשבי הפמיניזי, זה בשבי הפרוגרסיביות. בסדר. שכל הדבר בודקים, זה על מגדר, ואם עכשיו נתת לו, אז תיתן לו. נו, אז זה, אז זאת התוצאה. אחרי זה באים בטענות. השופט בא לאשתו באותו היום, אמרה, את לא תאמיני מה היה לי פה היום, את לא תאמיני. והיא זרקה אותו בבית. ואז היא אמרה לו, מה אתה... בוא נרים כוסית. אשתי למשל חשבה שזה שעוריה לגמרי, שהשופט ביזה את עצמו, ביזה את בית המשפט. למה בדרך כלל לא אומרים מי השופט דרך אגב? אין לי מושג. אם זה היה חבר כנסת עם החלטה אומללה, היו לו יורדים לחיים? הבנו את האייטם, כולם פה נגד השופט, הבנו בסדר. בואו נצא להפסקה האחרונה, כי תכף 10 כבר, וחוזרים, יש לנו את יאללה תקתק, יש סיום, שיר סיום, חלוקת שירונים, תעודות, ונתפזר, כן. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, דובשר מציית, ערב מהמם צדיקים, בראשות מר מגל שליטה, מחכים לתוכנית, בינתיים הכנו מוס קרמל, כוס שמפניה והרבה סבלנות. דובשר, אנחנו איתך כל הזמן, בסדר. אוקיי, חברים, יאללה תקתק. אז היה
שבועות מאוד אינטנסיביים עם הסיפור של פרויקט הילה ופרויקטים אחרים שאמורים להיסגר. הבת שלי לומדת בפרויקט הילה בבאר שבע, ובאמת תיאתרו אותנו בצורה מטורפת, וזה נגמר. ברוך השם, יהיה פרויקט הילה, ויהיה גם את הפרויקטים האחרים, קרן קרב וכולי שסגרו. למה העבירו את ההורים שבעת מדורי גיהנום, באמת בלי לדעת מה הולך להיות? הרי מראש הם ידעו שזה הולך להסתדר. אז בשביל מה היה הסיפור הזה? אז לא יודעת אם שאמרתי לכם, אבל היום הלכתי לסליחות הבוקר, ואני ממש דורה דואגת לחגים. אני דואגת לבעלי החזן, שכרגע הקול שלו כבר חצי מת, כי הוא מתפלל רק בחוץ והוא צריך לצרוח, ואני דואגת מאוד לנשים, שאני לא בטוחה בכלל שלקחו אותם בשום צורה בחשבון, בכל ההחלטות האלה שמקבלים לגבי בתי הכנסת. שיא ישראלי מדהים קרה בשבוע שעבר, 12 השתלות כליה בתוך 4 ימים. וואו. זה מטורף, זה מדהים. ב-2008 כשעמותת מתנת חיים התחילה את הדבר הזה, היו 4 השתלות בשנה, וזה דבר, באמת, אני כל כך מתרגש, זה אחת הידיעות הכי חשובות שפרסמתי לאחרונה. אינשאללה שזה ימשיך, יש לנו עם נפלא. אני רוצה לומר יישר כוח גדול מאוד לחברי הכנסת ארי קלנר, שהיום קיים את השדולה, הוא יושב ראש השדולה למאבק בדלגיטימציה. היום הוא קיים בבוקר דיון, בזמן שכולם מדברים על בחירות, הוא קיים דיון מאוד רציני, בינלאומי, בנושא איך נלחמים באנטישמיות ובדלגיטימציה בתקופת הקורונה. באמת, רגע של שפיות, של שיקול דעת, ככה זה מה שאני מצפה מנבחרי הציבור. יישר כוח גדול. זהו זה, תם הטקס רבותיי, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, וללי דרעי, ולדינה דיין, וליהודה שלזינגר, תודה לכם, אנחנו בעזרת השם ניפגש גם מחר בשעה 9 בערב כאן בערוץ 20, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, בועז, אתה בשידור חי איפשהו? הוא יהיה איתנו באולפן. הוא מאחוריך. בועז יהיה ממש כאן, בועז. הנה הוא. הנה בועז. בועז כאן באולפן, הוא לא הלך לשום מקום היום. אתה צריך לצ'ייסר. בועז לא בשטח, בועז כאן. תהיו איתנו. ביי, צ'או, להתראות, אוהב דקל.